באנו לעשות את סקר התחפושות הגדול של נתניה, תצטרפו אלינו. שלום, אני תמי, באנו לקנות כאן תחפושות לפורים. אני מתלבטת בין חד קרן ל... קוראים לזה באטמן? וונדר וומן. וונדר וומן. חד קרן או כזה עם הקרן או עם פאה, שגם פאה יש לה חד קרן, ואז יש גם זנב פה, אתה רואה? זנב וחצאית ורודה. הגענו לחנות בג לגן, התחפושת הכי מגניבה שמצאנו כאן היא טרול. אבל התחפושת שהכי נמכרת כאן היא חד קרן. הגענו לחנות קניון הצעצועים שבאזור התעשייה בנתניה, זאת התחפושת הכי מגניבה שמצאנו. לדברי בעל החנות, התחפושות שהכי נמכרו השנה היו של נועה קיריל וסטטיק ובנט. מרוב שהם נמכרו, לא נשארה אפילו אחת להראות לכם. אבל יש לנו הרגשה שתוכלו למצוא סוף עוד דברים אחרים. הגענו לעידן 2000, והתחפושת הכי מגניבה שמצאנו כאן היא טווס. שלום, אני ריקי, עובדת בעידן 2000. יש לי כמה אופציות בשבילכן, בנות. במידה ולא מצאתם תחפושת מסוימת שכל כך אתם הייתם רוצות ורוצות, יש לנו משהו שאתם יכולות להשקיע. כמה אביזרים והנה יש לכם תחפושת מושלמת. כנפיים, שרבית, כתר ועוד משהו מלכותי, והנה הנפייה. לעומת זאת, אם בא לכם חד קרן, בבקשה, מחליפים את הכתר, שמים את חד קרן על הראש. אתה רוצה, את יכולה לבחור את זה. אפשר לבחור את זה. אפשר לבחור את זה. אפשר לבחור חד קרן כזה, כי חד קרן בעצם בא בכל הצבעים. אז אתן בחרות איזה צבע שאתן רוצות. כל התחפושת, לא יותר, עם כל האביזרים, לא עוברת את ה-90 שקלים. יצאנו ממדת נתניה לבדוק מה הם הטרנדים הכי חמים של פורים 2018. המנצח הגדול הוא החד קרן. אם את נערה בת 16, כנראה שגם את קנית קשת עם קרן, ואת עומדת להיות אחד מהסוסים הקסומים. מה עוד? תחפושות שכבר לא תוכלו למצוא מרוב שהן היו פופולריות הם סמי הקבאי, נועה קיריל וסטטיק ובנאל. אם רציתם להתחפש לאחד מהכוכבים האלה, הייתם צריכים לבוא לקנות כבר מזמן. ובכל מקרה, מה שלא תהיו השנה, אנחנו מאחלים לכם להיות שמחים ושיהיה פורים.